אמרתי לו שמסע קשה ומסוכן. אמרתי לו שבשום אופן הוא לא יכול להצטרף. שלא יכול לעזוב אותך בשעה שאת חולה. הוא רוצה לבוא איתנו אל העיר שמעבר להרים כדי למצוא תרופה והדרכה לריפוי מחלתך. שמעתי את דבריו. אין לי ספק במה שהילד אומר שהוא מעוניין לצאת איתך לדרך המסוכנת. האם אתה חולה? לא, איני חולה. שאת אלה שאין בכוחם להמשיך במסע, יש להשליך לתוך העמק. מקדם אבל החוק הקובע שעצה שחלה במסע כזה יש זה שאומר א' חייב גם לומר ב'. כשנשאלת אם תסכים לכל מה שעלול לקרות במסע, אתה אמרת כן! זה שאומר א' אינו חייב גם לומר ב'. מה עלינו לעשות? במה שהילד אומר יש היגיון. והבאנו את הילד בחזרה זה לצד זה צעדנו יחד אל מול העלבון, אל מול